אמא שלי תמיד אמרה, חיימי בוא נלך לשוק לקנות תרנגולת. אז אמרתי, טוב, ואני הייתי צריך ללכת עם אמא שלי לשוק תלפיות כדי לחפש תרנגולת. אין כזה דבר עוף, לא היו מביאים אותה הביתה, הוא משליב אותה באותו יום, כי המקרר, זה היה מקרר של קרח. הירידה הזו לחוב החם הייתה בשבילי נתיב לעולם של שיקור מוכר מעלה ביקר עם בוטנים וסירופ אדום של סוכר. אנשים באים פה כדי לחיות וכדי להמשיך את החיים. חלק מהעניין זה להתמקח עם המוכרים. העגבניות האלה לא שוות גרוש, מה אתה לוקח כל כך הרבה? אז היא הייתה מתווכחת איתו, זו היה טוב גברת בשבילך, ובמקום שתתני לי 60 אגורות, 55 בשבילך. והייתה אומרת, וואו, זו עסקה טובה, עשיתי. הגרושים האלה ועוד גרושים אפשרו אחר כך לקנות אולי איזו חולצה, עוד כרטיס לראות סרט פעם את השגרה של החיים האורבניים האלה שהולכים כדי לבשל באותו יום, גג למחרת. אני חושב שזו הייתה המנטליות. הייתי יורד בתחנה הישנה והיא הייתה לי מדינה אחרת, מדינה של מציאות בהמתנה, כשגשם יורד כשהשמש בוערת. חיים מאיזה חמסין היום, כי ההגה הייתה של חמסין, כי ההגה הייתה של תרנגולת ולא עוף, כי ההגה הייתה של כוסה ולא קישואים, והדברים אז התנהלו בצורה לגמרי אחרת. יאללה, מי רוצה ברוקלי, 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 ברוקלי. יאללה, ברוקלי, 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 ברוקלי.